נפתור שאלה עכשיו, שאלה בסדרה חשבונית. הקישור השאלה נמצא פה למטה, בואו נראה. בסדרה חשבונית, האיבר התשיעי גדול פי 4 מהאיבר הראשון. דברים כאלה, את הנתונים האלה נרשום תמיד בצורה הזו. האיבר התשיעי, סדרה חשבונית, האיבר התשיעי גדול פי 4 מהאיבר הראשון. האיבר התשיעי, האיבר הראשון. מי יותר גדול? זה. פי כמה יותר גדול? פי 4. אז כדי שיהיה שוויון, ניקח את הקטן ונכפיל אותו פי 4. האיבר התשיעי גדול פי 4 מ-A1, אז כדי להשוות ביניהם, אני אכפיל את הקטן פי 4. אם מחלקים, אני שם, הופך את זה ככה למשוואות כאלה. אם מחלקים את האיבר השישי באיבר השני, מקבלים 2 ושארית 1. מה זה אומר? תסתכלו. אם מחלקים את האיבר השישי באיבר השני, מקבלים 2 ושארית 1. ככה? לא, זה לא נקרא שארית 1, בסדר? שארית 1 בתכלס זה זה. 2 ו-1 חלקי A2, זה נקרא שארית 1, תכף נטפל בזה, זה לא יהיה ככה. למה? בוא נראה מספר. מה זה נניח 5, או לא, נקח משהו דומה. 9 חלקי 4. מה אנחנו אומרים? זה 2. ושהיינו קטנים אמרנו ושארית 1, ככה. נכון? אבל איך זה בא לידי ביטוי פה? שארית 1 זה 1. נראית 1 מתוך חלקי 4, מתוך 4. אז גם פה, זה 1 מתוך A2. אבל אני לא רוצה את הדבר הלא יפה הזה. מה אנחנו נעשה כדי שהשארית הזו לא תתקע אותנו? אז נעשה מה שעושים פה. אם אני אקח מהמונה, אלך למונה, והוריד ממנו את השארית, והמשיך לחלק באותו מספר, אני אקבל רק את השלם. 9 פחות 1 זה 8, 8 חלקי 4 זה 2, אני אקבל רק את השלם. אז נעשה את אותו עניין פה. נלך ל-A6, נוריד ממנו את השארית, נחלק ב-A2 ויותר אין שארית. זה יתחלק ויביא לנו רק את השלם, בדיוק כמו ההסבר הזה. כלל עבודה שני אומר, תמיד שיש לנו מספרים גדולים מ-A1, אנחנו נפרק אותם לפי נוסחת איבר כללי בסדרה חשבונית, שזה הנוסחה הזו. A9 מתפרק ל-A1 ועוד D כפול N. N זה 9, 9 פחות 1 זה 8. פלוס 8D שווה 4A1. אני אעביר A1 לצד שני, יוצא 8D שווה 3A1. אני אשאיר את זה כרגע, בואו נראה מה אנחנו עושים פה. אולי כרגע נכפול ב-A2, אז יוצא A6 מינוס 1 שווה 2A2. מה אמרנו? לפרק. A6 זה A1 ועוד N מינוס 1. 6 פחות 1, 5. 5D. פחות 1. שווה 2A2. A2 מתפרק ל-A1 ועוד N מינוס 1, 2 מינוס 1 זה 1D. נפתח סוגריים, A1 ועוד 5D מינוס 1. שווה 2A1 ועוד 2D. A1 ו-A1, יש לנו פה שני A1 ופה A1, אני אעביר את זה לצד שני, קיבלתי פה A1. 2D אני אעביר לצד שני, 5D פחות 2D זה 3D, לא לשכוח את המינוס 1. זהו, עכשיו יש לנו שתי משוואות בשני נעלמים, כבר מההתחלה ראיתי שתי משוואות בשני נעלמים וזה יכול להיות לנו קל. עכשיו אפשר לעשות להציב את זה, את A1 להציב פה. 8D שווה 3A1, A1 נציב את זה. 3D מינוס 1. אני קראתי את שאלה עד הסוף, מצא את האיבר הראשון ואת ההפרש הסדרה. יש לי נטייה לראות את הנתונים וישר להתחיל לעבוד עליהם. שזה בסדר, אבל צריך להיזהר, כי לפעמים 9D 3 כפול מינוס 1 זה מינוס 3. אני אעביר את 9, זה 8 מינוס 9, זה מינוס D שווה מינוס 3, כלומר D שווה 3. D שווה 3 מצאנו, ו-A1 זה 3D, 3 כפול 3, פחות 1. 9 פחות 1 זה 8. אז 8 ו-3. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.